שלום לכולם, אנחנו נכנסים היום לעומק של סיפור מאוד לא שגרתי. אכן, הספר הזה הוא לגמרי תוצר של מסע אישי, מאוד מטלטל. קלנית מורון, המחברת, באמת הייתה אשת קריירה, אתה יודע, במסלול המוכר. כן. עד שחוותה משבר, שהוביל למצב שהיא קוראת לו שיתוק אנרגטי. 5 שנים ככה, מרותקת למיטה. זה פרק זמן שקשה לתפוס. והטענה שלה שהיא אומרת, זה לא היה רק סבל, זה היה גם כאילו פתח. בדיוק. היא מתארת את זה שהגוף פשוט הושתק. ומתוך השקט הזה, ממש ככה, היא התחילה לקבל את מה שהיא חוותה כמסרים. מסרים מלמעלה. אוקיי. אז זה לא רק הסיפור על הקושי, למרות שהוא עצום. זה גם, וזה נושא מאוד מרכזי בספר, על הקבלה שצמחה משם. והקבלה הזאת, איך זה בא לידי ביטוי בכתיבה? כי זה לא שהיא, נגיד, החלימה ואז ישבה לכתוב זיכרונות. נכון מאוד. היא מתארת את זה כתיעוד, תיעוד ישיר, לא מעובד, של המסרים שהגיעו אליה. בלי פילטרים כאילו. לגמרי. ותחושה חזקה של חוסר שליטה על כל התהליך הזה. כאילו היא רק הצינור שמתעד. התפיסה הזו של להיות צינור זה חזק. זה שם את האגו של היוצר קצת בצד. מעניין לחשוב על יצירה שמגיעה ממקום כזה, של כניעה כמעט. לגמרי. וזו אולי הנקודה המהותית. הספר הזה הוא לא מתיימר להיות איזה מדריך רוחני סטנדרטי. הוא לא מציע שיטה. אז אם הוא לא מדריך של עשה ואל תעשה, מה כן? מה המטרה שלו בעצם? אולי לעורר איזה אי נוחות? אפשר לומר שכן. הוא נועד בעיקר לעורר התבוננות, לשאול שאלות. שאלות על משמעות, על הקול הפנימי שלנו, על החיבור שלנו למשהו שהוא מעבר ליום-יום. למקור, כמו שהיא קוראת לזה. זה שילוב כזה של פילוסופיה שנולדה מחוויה ממש קיצונית. ובתוך החוויה הזו היא מדברת על מציאות שהיא כאילו מעבר לחושים הרגילים שלנו. היא משתמשת בביטוי עיניים רוחניות. איך זה מתחבר לדברים שאנחנו מכירים? זה בהחלט מאתגר את התפיסות המקובלות, וזה מתחבר ישירות לשאלה הגדולה של גורל מול בחירה. הספר לא שולל בחירה, חשוב להגיד, אוקיי. אבל הוא מציע שהבחירה שלנו היא קיימת בתוך מסגרת רחבה יותר. אולי תוכנית אלוקית אם תרצה? הקריאה בספר היא בעצם לחיות עם המתח הזה, לא בהכרח לפתור אותו. כלומר, לקבל את המצב. לקבל איפה שאתה נמצא, יש שם משפט מאוד חזק. איפה שאתה נמצא, שם בדיוק הבורא רוצה אותך. זה נשמע קצת אולי פסיבי, או שיש פה עומק אחר. אני חושבת שהכוונה היא להכרה. הכרה עמוקה במציאות כמו שהיא, כנקודת מוצא. וזה כולל, וזה חשוב, גם את החושך. היא מצטטת מישעיהו, יוצר אור ובורא חושך. זאת אומרת, החושך הוא לא תקלה במערכת. אלא חלק מהתכנון. ממש חלק מהעיצוב. זאת פרספקטיבה אחרת לגמרי על קשיים ועל אתגרים. וזה מגיע לשיא, לדעתי, ברעיון הכי מטלטל בספר, הטענה שאנחנו בעצם על כלום לא שולטים. כלום. כלום. למרות התחושה הפנימית החזקה הזאת שיש לנו בחירה חופשית, היא מציעה שאולי זו, היא קוראת לזה, תוכנה פנימית. זה מאוד מאוד מערער. זה בהחלט רעיון לא פשוט לעיכול. אז מי בעצם קהל היעד לספר כזה? ספר שמציב כאלה שאלות יסודיות? אז נראה לי שהוא ידבר במיוחד לאנשים שנמצאים באיזשהו צומת. אולי חווים תקיעות, משבר, ומחפשים משמעות שהיא קצת מעבר להסברים הרגילים. אנשים שאולי מרגישים שיש עוד משהו במציאות, ומוכנים לשמוע נקודת מבט שנולדה במקום כל כך לא צפוי. אז אם ננסה לסכם את התמצית, יש לנו כאן תיעוד. תיעוד של חוויה אישית, קיצונית מאוד, שהולידה תובנות. תובנות פילוסופיות, רוחניות, מאוד עמוקות. היא רואה את עצמה כמי שחוותה ותעדה משהו שהוא גדול ממנה. הזיהוי שלה כבת של הכוח העליון, ממש כצינור שהמסר עבר דרכו, זה לב הסיפור שלה. וזו טענה שמעוררת מחשבה. בין אם מקבלים אותה כפשוטה, ובין אם רואים בה מטאפורה חזקה לחוויה אנושית מסוימת. אז אולי נשאיר את המאזינים והמאזינות עם שאלה ככה פתוחה למחשבה. מעבר לתובנות הרוחניות, על חוסן נפשי, על היכולת הזו למצוא משמעות ואפילו ליצור מתוך מצב קיצון, מתוך תהום.
ובהמשך לזה, אולי גם השאלה, האם ייתכן שגם בתוכנו, בתוך כל אחד ואחת, ישנם קולות כאלה? זו מחשבה על הפוטנציאל שאולי רדום בנו. הספר "הכל מלמעלה", למי שזה עורר את סקרנותו, זמין לרכישה באתר של הוצאת ספרי ניב. תודה רבה. תודה לך.